הזה בתוך הרחבה, זה אחת אחת. יופי של מהלך של מכבי תל אביב. יגור ברפה, הילד מחוף השנה, כובע של שער או השביעי העונה.
זה ממשיך להגיע לכדור הזה, עובר את צופית, להבין את הרוחד לפרפה! איזה שער גדול! איזה שער גדול של פרפה! זה כבר יהיה הראשון של הרבי הסייג, עוד התאיה אחת של רבי הסייג, המסירה ב-1-0, מוקדם מאוד למכבי תל אביב, רק דקה שנייה, ונגיד לו מזל טוב לפרפה מחוף השנהב ששם את הכדור בפנים, ישר הכי פשוט. כדור לתוך הרחבה מסוכן ו-2-0 למכבי תל אביב. זה שוב הוא, זה שוב פרפה גויגן שהופך להיות הגיבור.
מדויק להתקפה שלך